אוקיי, אז קודם כל תודה למי שהגיע, אני שמח מאוד שאתם כאן. חלקכם מתאמנים שלי, חלקכם אולי בעתיד, ובעצם זו הזדמנות טובה בעיניי להציג את התוכנית שאני חושב שבעצם הקיץ הקרוב זו תקופה שהיא מאוד מאוד משמעותית עבור שחקנים ושחקניות, ואני חושב שבאמת אני אני אתחיל מרקע קצת לגביי. אז אני טל, חלקכם שעדיין לא יצא לנו ככה להתאמן ביחד. אני בעצם מאמן כדורסל, אני מאמן גם כושר בהכשרה שלי. מעבר לזה, המטרה שלי זה באמת שהספורטאים שמגיעים אליי יגיעו וישפרו את הביצועים שלהם וישיגו את המטרות שלהם. זה מבחינתי משהו שמהווה סיפוק מאוד משמעותי. ומעבר לזה, אני רוצה לתת לכם ככה סיפור אישי לגביי. מי שהתאמן אצלי אולי כבר יצא לי לשתף אותו, מי שעדיין לא, אז זה זמן טוב ככה גם להכיר. בעצם אני התחלתי לשחק כדורסל בגיל מאוד צעיר, כיתה א', כיתה ב', בשביל הכיף. ראיתי את אחים שלי הגדולים ורציתי גם. ועם הזמן זה הפך למשהו שאני מאוד מאוד נהנה לעשות אותו. ואני חושב שמי שכאן משחק, ואם טרחתם והגעתם לכאן, בין אם אתם הורים של מתאמנים או מתאמנים בעצמכם, אז אני חושב שאתם יכולים באמת להבין שהכדורסל זה חיידק. זה משהו שאתה מתחיל אותו בגיל צעיר, ולאט לאט זה נשאר איתך. אני יכול לשתף איתכם שגם פונים אליי אנשים בגיל 50 וגילו את המשחק, וזה משהו שפתאום בא להם לשחק ולהשתפר, אז באמת אין לזה גיל. אני חושב שברגע שמתחילים זה משהו שקשה לעצור אותו. אז באמת זה משהו שעומד לנגד עיניי, גם האהבה שלי לזה בתור מתאמן וגם בתור מאמן. בעצם לקחתי את הידע והניסיון שלי כשחקן, כמובן עם גם עוד ידע והכשרה מקצועית, ובעצם המטרה שלי הייתה להפיץ את הבשורה כמה שיותר ספורטאים, לתת להם ערך ולעזור באמת להשתפר במהלך עונה, טרום עונה. וזה באמת מביא אותי בעצם לשלב הבא. אנחנו כרגע, ביניכם יכול להיות שיש שחקנים שהם מקצועיים יותר, חובבנים יותר, אבל מי שבאמת משחק בקבוצה יודע מה המשמעות של תקופת הקיץ. בעצם במהלך הקיץ אנחנו מתכוננים לתקופה הבאה, לעונה, ואני נוהג לחלק את העונה בעצם לשלושה חלקים. יש את החלק של העונה עצמה, שזה תקופת המשחקים, שזה תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית, מהמון בחינות, בין היתר בגלל הרצון לממש את הפוטנציאל ואת היכולות. אבל אני בעצם מחלק את זה גם לשתי חלקים נוספים. חלק אחד זה בעצם סוף העונה, שזה השלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אני מניח שבדיוק חלקכם גם סיימתם בדיוק היום את הלימודים, אבל מעבר לזה גם מסתיימים האימונים, מסתיימות כל המסגרות של הכדורסל, בין אם זה אימוני אתלטיקה, אימוני כוח של הקבוצה, וגם אימוני כדורסל. אז התקופה הזאת בעצם עכשיו אני מכנה אותה סוף עונה, והיא לא נמשכת הרבה. אוקיי? בעצם התקופה עכשיו של הקיץ, יש לכם חודשיים שאנחנו עוברים מעונה לסוף עונה לטרום עונה. אוקיי? והחלק של הסוף עונה הוא מאוד מאוד חשוב בעיניי, כי זה חלק שמאפשר לנו, אני מיד אדבר על זה, ככה להגיע מוכנים יותר לעונה הבאה. אז למה אתם בעצם פה? כי אני רוצה לתת מהידע והניסיון שלי כמה שיותר, ולעזור לעצמך פה שחקנים שהם ברמה גבוהה, שחקנים ושחקניות כמובן, מי שפה שחקנית או הורים של שחקניות, כמובן שאני מתייחס גם לזה. ומעבר לזה, המטרה שלי היא לפתח את הספורטאים בשלושה תחומים. התחום הראשון זה בעצם מיומנויות של כדורסל, אוקיי? זאת אומרת, כל מה שקשור ביכולות של המשחק עצמו, בין אם זה קליעה, מסירה, כידור, כל דבר שאתם יכולים לחשוב עליו, אז זה משהו שאני רוצה לפתח אצל המתאמנים שלי. מקודם באחת השקופיות, אז גם הוצג שאני גם מדריך כושר, מאמן כושר, אז זה משהו שאני גם מביא למתאמנים שלי, ידע בתחום, ואיך בעצם להיות חזקים יותר, אתלטים יותר, לשפר את הביצועים הגופניים.
זה ככה דבר נוסף, וחסינים יותר הכוונה היא לחוסן מנטלי. בעצם הכדורסל אני מחלק אותו גם לשתי חלקים. יש את הנושא של היכולת, שזה כושר, כוח, כלייה, שליטה בכדור, כל הדברים האלה, ויש את החלק של הראש שהוא חלק מנטלי, ואני חושב שזה בעצם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני גם, יכול להיות שחלקכם שהתאמנו ביחד, אז שיתפתי אתכם, שאני מסתכל על זה כמו המשל של הביצה והתרנגולת. כאילו, מה קדם למה? הביצה או התרנגולת? מה יותר חשוב? היכולות או הביטחון העצמי והיכולות המנטליות שלי? כי שחקן בעיניי שהוא מאוד מאוד מוכשר, אבל אין לו יכולות מנטליות, והוא מוריד את עצמו למטה כל פעם, אז יהיה לו הרבה יותר קשה להתקדם בעיניי, משחקן שאולי פחות מוכשר, אבל הוא גם עובד קשה, והוא גם חזק בראש, ויודע להתמודד עם אתגרים. אז ככה אני רואה את זה. ובעצם זה מחזיר אותי לנקודה שאמרתי מקודם. אמרתי מקודם שאנחנו נכנסים עכשיו לסוף עונה. אז הסוף עונה הזה זה בעצם תקופה נהדרת, רגע לעשות חושבים, לחשוב על העונה שהייתה, לראות מה אני רוצה להשיג בעונה הבאה. חלקכם גם תצאו לחופשות, אני מאמין, עם המשפחות, והכל טוב ויפה, ואתם יכולים לעשות את זה, וזה אפילו חשוב, באמת לשמור על איזון בין הגוף לנפש, זה משהו שמאוד מאוד חשוב אצל ספורטאים, ואתם יכולים לראות את זה אצל הספורטאים הכי גדולים בעולם בעצם, שהם גם יודעים לקחת את הזמן למנוחה, הוא גם חשוב, אוקיי? אז זה גם מעבר לנושא של האיזון ככה הרצון לצאת לחופש ולהתרענן, אז יש גם באמת את החלק הפיזי של זה, שזה זמן של הגוף להתאושש, למנוע פציעות עתידיות, להשתקם מפציעות שהיו, וגם, אתם יודעים, להגדיר לעצמכם מטרות ויעדים לעונה הקרובה. אני חושב שזה קריטי להתפתחות של הספורטאים בשנה שלאחר מכן. מעבר לזה, אני חושב שהתקופה של הקיץ, כמו שאמרתי, סוף עונה, אנחנו מיד עוברים לטרום עונה. אז בטרום עונה אנחנו באמת רוצים לבוא כמה שיותר מוכנים לעונה הבאה, ולשפר יכולות שהן קריטיות לביצועים שלנו על המגרש. בסופו של דבר אתם משחקים לכיף, אתם אוהבים את זה, אבל גם בא לכם חלק מהכיף הזה ומהרצון להתמקצע, מי שרוצה, זה לבוא ובעצם להביא ביצועים על המגרש. בסוף כדורסל זה משחק של ביצועים. אתם יכולים לחשוב על הספורטאים, על השחקנים הכי גדולים, לברון לדוגמה. מה מייחד אותו? שהוא כבר 20 שנה, הוא כל משחק נותן 27 נקודות, 7 ריבאונדים, 7 אסיסטים, הוא בעצם מגיע לרמה שהוא גם עקבי, והוא גם הוא יודע מה מצופה ממנו, הוא יודע להביא את זה למגרש על בסיס יומי, בין אם זה משחק רגיל, בין אם זה פלייאוף, וזאת המטרה בעצם, שאתם תשפרו את הביצועים שלכם ברמה שאתם באופן אישי יכולים לסמוך על עצמכם, על היכולת שלכם, אוקיי? ולא להרגיש שאתם כל הזמן תלויים, וששחקן אחר עשה התקדמות יותר גדולה, יותר משמעותית מכם בקיץ, ואז קשה לכם להתמודד איתו, קשה לכם להיאבק על הדקות, וזה חבל, כי זו תקופה שבאמת עכשיו אתם יכולים לא רק לא לבוא בחוסר, אלא לבוא ביתרון על פני השחקנים בקבוצה שלכם, ועל פני היריבים שתפגשו בקבוצות אחרות, וחלק מזה זה באמת המיומנויות של הכלייה, כדור, מסירה, כושר, חוסן מנטלי וגם הבנת משחק, שזה מביא אותי לנקודה מאוד חשובה. חלק מהמפגש הזה שלנו, זה בעצם שאני רוצה שאתם תהיו יותר מודעים למה יש לכם להציע. מה יש לכם, כל אחד מכם יש לו ייחוד, אוקיי? ושוב, בין אם זה שחקן או שחקנית, יש לכם ייחוד שהוא ייחודי רק לכם. אבל אתם צריכים להיות מודעים לזה. אתם צריכים לראות את זה בעצמכם, ולדעת את זה, ובין אם זה משהו שהוא פנימי, אם זה איזשהו ערך שאתם מביאים אותו למגרש, אוקיי? שאתם נלחמים, לא יודע, כל דבר, כל אחד ומה שהוא מביא למגרש, ובין אם זה משהו שאתם יכולים לראות אותו בעין. כי מה זה הבנת משחק? מה זה לצפות בווידאו אישי וקבוצתי? זה בעצם שחקן שאו שאתה מסתכל על ביצועים שלך מהעונה שעברה, מסתכל על המשחקים, מה עשיתי נכון, מה עשיתי לא נכון, איפה יכולתי לעשות אולי חיתוך יותר נכון לסל, או להתמקם בצורה שונה, או שהטכניקה שלי לא הייתה עד הסוף בזריקה הזאת והחטאתי אותה, איפה אני יכול לתקן וללמוד מעצמי ומהביצועים של עצמי. אוקיי? זה דבר ראשון. מעבר לזה, יש לנו גם בצפייה של וידאו קבוצתי. מה זה אומר? לדוגמה, בדיוק עכשיו הסתיימה העונה של הבוגרים גם. אתם יכולים להסתכל על קבוצות כמו מכבי, אוקיי? ולהגיד, וואו, כל שחקן יכול להסתכל
לא משנה איזה קבוצה אתם אוהדים, זה יכול להיות קבוצת NBA, קבוצת יורוליג, ולשאול, אולי לבחור איזה שחקן שאני דומה לו במבנה הפיזי שלי, והוא מזכיר לי, אני מרגיש שאני כאילו מזכיר אותו, ולהסתכל עליו, ואנחנו משחקים באותה עמדה גם, ולראות מה הוא עושה, מה הוא עושה על המגרש, הוא עושה טוב, כנראה הוא הגיע למקום שבו הוא נמצא, כי הוא עושה משהו נכון, ואני חושב שזה משהו שמאוד מאוד חשוב לעשות אותו בתקופת הקיץ, ובאופן כללי במהלך עונה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ככה גם שתהיו יותר, תשתתפו. טוב, כשאני אומר, כשאני מדבר על קלעי, מי עולה לכם לראש? סטף קרי. אוקיי, נכון. עוד מישהו גם לעוד מישהו זה ריי אלן. ריי אלן, ריי אוקיי, אלן. יפה. אוקיי, קובי סבבה, מגניב. בריינט. קובי בריינט, יפה. מגניב. טוב, קובי בריינט פה זה יפה, זה בחירה טובה. אגב, לברון. לברון קלעי זה יפה. כן. טוב, מה זה? מה שאמרת, כן. כאילו לדעת מה אני מביא למגרש, ואחרי שאני יודע את זה, מה זה נותן לי. מה זה נותן לך? זה כן. נותן לך, קודם כל זאת שאלה נהדרת, ונשמח גם כמובן שתהיו מעורבים, תשאלו שאלות. מה זה נותן לך? זה נותן לך קודם כל להכיר את עצמך. שחקן בעיניי שהוא לא יודע, הוא לא מודע ליכולות שלו, ליתרונות שלו ולחסרונות שלו, הוא שחקן מוגבל, כי אתה בעצם תלך כל הזמן לנקודות, אם אתה שחקן שמוגבל נניח ביד שמאל, סתם לדוגמה, וכל פעם ישלחו אותך שמאלה, וכל פעם אתה תיתקע, זה ייצור אצלך תסכול. אוקיי? בין אם זה יכולת שהיא פיזית ובין אם זה יכולת מנטלית, פתאום שחקן זרק לך איזה מילה, עשה לך קצת רשטוק, הוציא אותך מפוקוס, אוקיי? אתה צריך להיות מודע לזה, אתה צריך להיות מודע לזה שיש דברים שאתה שולט בהם, יש דברים שאתה לא שולט בהם, אבל בשורה התחתונה, אתה, אם אתה מכיר את עצמך, הרבה יותר קשה להוציא אותך מאיזון ובעצם להוביל למצב שאתה לא בביצועי שיא. ברגע שאתה מכיר את עצמך ומודע לחסרונות, לכל שחקן יש חסרונות. אני גם אומר את זה הרבה באימונים, למתאמנים שלי, שבעצם אין שחקן שהוא מושלם. אם תיקחו לצורך העניין אחד השמות שאמרתם פה, ובאמת זה השקופית הבאה, קצת מטושטשת, אבל לא נורא. אז בעצם, אם אנחנו מסתכלים על שחקנים, לצורך העניין סטף, הוא הכי קלעי, בסדר? זה כאילו הכרטיס שלו, זה הטיקט שלו. אבל הוא לא הכי גבוה, והוא לא הכי אתלט, והוא לא הכי חזק, נכון? ותיקחו את יאניס, אז הוא כן, הוא הכי גבוה, הכי חזק, הכי אתלט, אבל לא הכי קלעי. בסדר? זאת אומרת, לכל שחקן יש את הייחודיות שלו, והוא צריך לדעת מה הוא מביא למגרש. והרבה פעמים אנחנו רואים את זה בווידאו. ששחקן יושב ורואה את הווידאו של עצמו, של המשחקים, ויכול לראות מה הוא עשה טוב, מה הוא לא עשה טוב. אפילו אם תצלמו את עצמכם באימונים, שזה חלק מהנושא פה היום של הדיון, ותמדדו את אחוזי הקליעה שלכם. באימונים שלכם שאתם עושים לבד, אתם תלמדו על עצמכם הרבה, ותדעו מאיפה אתם חזקים יותר. אולי אני מהפינה שמאל, קולע יותר טוב מפינה ימין. אז אולי אני רוצה להתמקם שם פעם הבאה שאני אה, במשחק. אולי אני אעדיף לעשות חיתוך לסל, כי אני מסיים טוב בצבע ופחות קולע מהשלשות. זאת אומרת, ההיכרות עם עצמך היא בעיניי מאוד מאוד חשובה בכל תחום בחיים, מעבר לכדורסל. סבבה. תודה. יש למישהו עוד שאלה? משהו בסגנון? אוקיי. אז בעצם כשאנחנו חושבים על תקופת הקיץ, בעיניי הדבר הכי חשוב זה שיהיה ליווי מקצועי לשחקן, בכל תחום. ואני שוב, אני שם את עצמי מחוץ למשוואה, אפילו כשאני הייתי שחקן. אני גם אשתף אתכם בעוד משהו. כשאני שיחקתי, אז בעצם אמרתי לכם, התחלתי מאוד מוקדם, אבל לא, לא הייתי בין הטובים, בוא נגיד ככה. לפחות עד סוף כיתה ט', תמיד הייתי בקבוצות הפחות טובות. אני מניח חלקכם אולי משחקים בקבוצות הבחירות של השנתון שלהם, חלקכם אולי בפחות בחירות, אבל בשורה התחתונה זה מצב לא פשוט. שחקן שהוא נמצא, לצורך העניין אצלי זה אז נקרא מחוזית, יש מחוזית, ארצית, לאומית, היום יש נוער על, כל הדברים האלה. אז להיות מחוזית במחוזית לאומית לא השתנה כל כך. לא השתנה. אוקיי. אז למי מכם שהוא במחוזית, למי מכם שאתם בלאומית, אז אני מניח שבשורה התחתונה זה מורגש. זה מורגש המסלול קדימה. אתם רואים שמי שבמחוזית הרבה פעמים זה מאוד יכול להוות חסם עבורו להשתלב בנבחרות לצורך העניין,
כמו שכתבתי בהתחלה גם, אני הייתי בנבחרות ישראל, אז בשנים הראשונות אני הייתי במחוזית. לא כל כך מסתכלים על זה בנבחרות, מסתכלים יותר על מי שנמצא בקבוצות הבכירות יותר. רגע, מישהו שם מקשקש על הזה, איך אני, על הלוח. טוב, לא נורא. לא יודע איך למחוק את זה. ציפי, אם אפשר, כרגע לא. מעבר לזה, אז אני אומר שאני שיחקתי עד סוף כיתה ט' בעצם בקבוצה שהיא במחוזית. ורק בקיץ שבין ט' לי' גם גבעתי, גם התחזקתי, גם לקחתי את הכדורסל בצורה קצת יותר מקצועית, וזה משהו שבסוף עשה לי את הקפיצת מדרגה. י' י' א' י' ב' הייתי מאוד בולט בשנתון שלי, וזה משהו שלא לא ועברת צפו קבוצה? עבורי. לא, לא עברתי קבוצה, נשארתי באותו מועדון, אני הייתי בעירוני רמת גן, הייתי באותו מועדון, עשיתי את ההתפתחות שלי שם, ובסופו של דבר אני היחיד שעלה לבוגרים מהשנתון שלי, אני היחיד שמעבר לבוגרים, אז שיחק בליגת העל, זכיתי בגביע המדינה, זכיתי גם בעוד גביע שנקרא גביע הליגה הבלקנית, נבחרות. בסופו של דבר זה תלוי בכם, זה תלוי מעבר להדרכה שאתם תקבלו, תלוי במטרות והשאיפות שלכם, מה אתם רוצים להשיג. בסדר? וכמה אתם מוכנים להשקיע בשביל זה, וכמה אתם עובדים נכון, כי אתם יכולים להיות 10 שעות ביום במגרש, אם אתם לא עובדים נכון ולא יודעים שהתקדמתם, אז שוב פעם, זה מאוד יכול להגביל אתכם בהתפתחות שלכם. לכן אני חושב שזה שיהיו לכם מטרות ויעדים בטווח קצר, בינוני, ארוך, זה משהו שמאוד מאוד חשוב, ומעבר לזה, ללמוד ממישהו שגם עשה את מה שאתם מתכננים, וגם מביא מהידע ומהניסיון שלו, בין אם זה בבנייה של תוכניות אימון ותמיכה לאורך התהליך שלכם. אני חושב שזה משהו מאוד מאוד חשוב, וזה בינתיים היה איזשהו קצת רקע לגבי מה שאנחנו הולכים לדבר עליו, הנושא המרכזי בעצם. ואני מזמין אתכם, מי שעדיין לא יצא לו, אני מעלה באופן קבוע תכנים גם לטיקטוק, גם לאינסטגרם, גם קצת פייסבוק היום זה פחות, זה קצת יותר של פעם, אבל טיק טוק ואינסטגרם, אתם יכולים לחפש טל זך 10 וליהנות שם מתכנים נוספים. אני אעשה מעבר כרגע בעצם ללב בעצם של המפגש הזה, אז אני שנייה עושה לנו שיתוף מסך נוסף. אם יש למישהו שאלות, אני אשמח כמובן, אשמח לשמוע משהו מעבר, משהו שהייתם רוצים לדעת. אוקיי, רק שנייה עושה לנו שיתוף. אוקיי. טוב, אז בעצם כל התוכנית הזאת שדיברתי איתכם עליה, בעצם של הליווי, של ללמוד ממישהו שהיה במקום שלכם, שכבר עבר וחווה ועשה את הדברים האלו, אני מהניסיון שלי, מה שהיה חסר לי בגיל שלכם, זה ליווי מקצועי, אבל שהוא מדיד. מה זה אומר מדיד? זה אומר שבעצם, כשאתם הולכים היום להתאמן, רובכם, אני מניח, אני לא את כולכם יצא לי לאמן, אבל אתם לא בהכרח יודעים כמה אתם קולים, באיזה אחוזים אתם קולים, מהעונשין, להגיד לי ממש, עדי, אני רואה שאתה, עדי בר לוי, אני רואה שאתה הפעלת מצלמה, אז אני לא רואים את המסך, כן, כרגע אתם רואים אותי אבל? רגע, אני אעשה פין. כן, רואים אותך. סבבה, אז אני אשאל, עדי, אם זה השם שלך, כי יכול להיות שזה של אחד ההורים, זה לא, אז כמה אתה קולע מהעונשין, באיזה אחוזים? כשאתה הולך להתאמן לבד, אתה יודע להגיד לי בדיוק? לא יודע, אולי 5 פעמים ברצף אולי. אוקיי, סבבה, ותומר, מה איתך? בכמה אחוזים אתה קולע מהעונשין? בכוונה אני לוקח את העונשין, דוגמה קצת פשוטה יותר. אחוז, כאילו 7 מ-10, 8 מ-10. 7 מ-10, סבבה, 80%, כן, ותומר, השני אני רואה שגם תומר אמיר, אני, הכי טוב כן, שהיה לי היה 8 מתוך 10. אבל יפה, ברגיל שלי אני 60%. מגניב, אוקיי, סבבה, אז אני רואה שאתם כן ככה יודעים, ובמצב משחק אתם יודעים? לא. לא, קשה להגיד, נכון.
באופן כללי, הדוגמה של העונשין, אני משתמש בה כי היא באמת הכי פשוטה. שנייה. אוקיי. היא באמת הכי פשוטה להבנה. ועכשיו אני רוצה לעבור איתכם רגע לכלי, שמאפשר בעצם לי כמאמן, לעזור לכם לדעת יותר כמה אתם קולים, בסיומות, בקליעות לשלוש, בקליעות ממידרינג', מקליעה מכדרור, קליעות עונשין, כל פרמטר שאנחנו יכולים למדוד אותו, אז אני בעצם יכול לעזור לכם להבין יותר לעומק איפה אתם עומדים, מבחינת שנייה, מבחינת המצלמה פה זזה לי קצת, מבחינת הקליעה שלכם, מכל מיני סוגים שונים של מצבים, ובעצם יאללה, בואו נראה בעצם את המערכת.